אני הולכת להוריד את התוספות לעשות קרה. אני אעשה לעצמי פוני בובה. אומייגאד. אני נראית נורא. רגע, לא רצינית, נכון? וואו, ברוכים השבים לערוץ שלי. כמה שחיכיתי לצלם לכם ולוג בבית. סיימתי את המילואים, כנראה שסופית, נחיה ונראה. ועכשיו אני יכולה לצלם לכם מלא ולוגים כמו שרציתי. תגידו לי מה דעתכם על הפתיח החדש, אהבתם, לא אהבתם? אני כל פעם מנסה משהו חדש. באמת שכל הזמן חשבתי אליכם, כן, אתם יודעים, העליתי שורטים לשורץ וטיק טוקים ורילזים לאינסטגרם. אז מוזמנים גם לעקוב שם, התקנתי מלא, אבל אני הכי שמחה עכשיו לעדכן כאן, כי זה הבית שלי, היוטיוב. אז בואו אני אקח אתכם כמה דקות לפני כמה שבועות שהייתי עוד במילואים ויצאתי לאפטר בבית כי הייתי סופר חולה, וצילמתי לכם איזה משהו קצר. אז נראה את זה ואז נחזור לבלוג הזה, יענו להיום. כי עכשיו אנחנו נעשה כזה כמו בפיג'מות, פלשבק לעבר. טודודודודום. היום אני הולכת להוריד את התוספות בשיער. דבר ראשון, אני עכשיו חולה. ודבר שני, יש לי כאבי ראש ואני לא יודעת אם זה קשור לתוספות או לא. בכל מקרה, בא לי כבר להוריד את התוספות. לא יודעת, מרגיש לי פחות נוח לסרק את השיער איתן, כי אני לא מסרקת את האזור שיש בהן תוספות, בגלל החרוזים שיש. מאוד אהבתי את התוספות, זה נראה מאוד יפה. גם הוסיף לי המון נפח ואורך. עכשיו השיער שלי מאוד שומני, אז תתעלמו מזה. אבל מיציתי, בא לי את השיער הטבעי והרגיל שלי. מצאנו סרטון ביוטיוב, מדריך, שמראה איך מורידים תוספות עם חרוזים, מה שיש לי, צמידי שיער. אז הוא הולך ללמוד לפי הסרטון, ונקווה שלא יתעלש לי יותר מדי שיער. ננסה. לא ננסה, נצליח. טוב, זה ההתחלה. בואו ננסה ככה. סרטון. כן. הצלחת? כן. יפה. הראשון. אוקיי. יש לנו את זה? בוא'נה, אני לא מרגישה אותך בכלל. אתה ממש עדין. בוא'נה, זה מהר. להרכיב את זה לקח יותר זמן. אני נראית כמו הילדה מסרט אימה. שתבינו שאני חודש עם התוספות. פה הכל הורדתי, נשאר עוד 5 כשרות. אופה! ייי, מזל טוב! ייי! זה לא כזה כבד? לא להאמין שכל זה היה לי על השיער. ועכשיו השיער שלי ממש קצר. טוב, האמת כי גזרתי מלא כשהייתי אצלו. תשים שנייה פה, על הסופר. אתה נראה כמו אגריד. כן. ייי, מה אני אעשה עם זה? אוקיי, אז חפפתי את השיער, ייבשתי אותו, וכמו שאתם רואים עכשיו הוא נראה הרבה יותר קצר, גם הרבה יותר דליל. כן, הרבה יותר נוח לי בלי התוספות, כי עכשיו אני לגמרי יכולתי לסרק את כולו, ואני מרגישה שאין לי יותר כאב ראש, אז נראה לי שזה היה קשור לתוספות. אחרי חודש עם תוספות לא הרגשתי אותן, ואז בימים האחרונים הרגשתי קצת כאב ראש איפה שהתוספות, אז זה כן השפיע. גם אמרו לי שתוספות זה לא כזה טוב, כי זה יכול, אתם יודעים, לתלוש את השיער, קצת להרוס אותו. האמת שציפיתי שיתלש לי מלא שיער, ובקושי ירדו לי שיערות. אולי בגלל שהורדתי את זה לפני הזמן, כי בתכלס רק אחרי חודשיים צריך לעשות הרמה, או פשוט להוריד את התוספות. מה אתם אומרים? להשאיר את זה ככה? זה יפה לי? או שאני ממש מתלבטת אם לעשות שוב קרה. כזה לגזור עד לכאן בערך, שיהיה לי קרה. כי אני דווקא מאוד אהבתי את הקרה. שהיה לי פעם, לפני 3 שנים. וואי, מתי תרמתי את השיער? ב-2021? תעזרו לי, אני סומכת על הדעה שלכם. אוקיי, חזרנו לעתיד, או יותר נכון להווה. אני הולכת היום לגזור את השיער שלי. אני עדיין מתלבטת אם לעשות קרה, אז תגידו לי אם כדאי. עד אז אני חושבת שאני אעשה קצוות, כי אני כן רואה קצת קצוות מפוצלים פה ושם, אולי אני אפילו אוריד טיפה יותר. הפוני וילון שעשיתי
שהספר עשה לי ממש ערך לי, ואני חושבת או לקצר אותו קצת או ממש לקצר אותו הרבה, כמו הפוני של לין מהאח הגדול. מאוד אהבתי את הפוני טליה שהוא כזה יותר ארוך, שזה גם של טליה מהאח הגדול. וואי, אולי אני אעשה לעצמי פוני בובה, יענו ככה. איזה פוני נראה לכם יותר יתאים לי? בכל מקרה, ככה או ככה אני הולכת לעשות היום טעויות, אז בואו נתחיל לטעות. מכל התקופה המטורפת הזאת, אני מרגישה פתאום שבא לי לעשות מלא שינויים. לא יודעת למה. המילואים האלה פשוט עשו לי חשק לשנות חיצונית מלא דברים בעצמי, וגם פנימית. אני הולכת לגזור את השיער על יבש, אני יודעת שבדרך כלל אומרים שכדאי על רטוב. מקסימום אני אתאה, לא נורא, שיער זה עורך. נדייק פה את השביל, שלא יהיה פדיחות, וגם אם יהיה אז לא נורא, כי אני רגילה לעשות פדיחות. וואו, איזה כיף. למרות שתכלס השיער שלי מדורג, אז אם זה לא יצא ישר זה לא כזה נורא. אני מקווה שחילקתי את זה באמצע. וואי, אמא, אני אסרק עוד. אני רוצה שזה יצא מדויק. אני מתחילה. אוקיי, מוכנים לזה? לא, לא, אני לא מאמינה, זה הרבה מדי, אני אוריד. טוב, עוד טיפה, ככה. 3-4 ו... אמא, אני גוזרת. אומייגד. אופה. גזרתי עקום של החיים אבל. אני עקומה. אופה. יפה. יצא לי סבבה לגמרי. אני לא אוהבת כשהשיער כזה ככה. אתם מבינים את ההבדל? אתם רואים? כאילו קו ישר, ואז זה כזה שפיצי. כאילו, נראה כמו קצוות מפוצלים, אבל זה לא. וואי, אולי אני אוריד עוד? אני לא יודעת. לא, די, מיכל, את מגזימה. טוב, יאללה, צד שני. בוא נעשה כלום, תראו. אני מתחילה לגזור, אופה. אמא. יצא לי עקום. אוי. וואי וואי. יצא ישר דווקא. לא, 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 רגע. פה אני רואה קצת שצריך תיקון. לא יודעת אם אתם רואים, יש כאן כמה שערות שהחליטו להיות קצת יותר. נדייק טיפה. אופה, מעולה. אני לא יודעת, בא לי פתאום לקצר עוד. אני עושה עוד קצת... ועכשיו אני הולכת לעשות את הדבר שהכי מפחיד אותי, שזה לגזור את הפוני. אני חושבת שאני קודם מתחיל לקצר אותו, אבל בקטנה, כאילו לאט לאט. אמא לאבא לסבתא ל... הופה. גזרתי. ועוד טיפה. זה לא ישר. אמא! הופה! יצא לי בחור! נראה כמו הצרות שלי. מה עושים? איך מתקנים? בוא נעשה את זה קצת יותר מדורג, שזה יהיה עקום ולא ישר, כי הקו הישר אוי ויי! גזרתי מלא! לא, אני לא מאמינה מה עשיתי? לא, מיכל, מה את עשית עכשיו? זה נראה פשוט מגוחך. צד שני! אני גוזרת, אמא. אומייגד. זה קצר וזה יותר ארוך, אוי לא, זה נראה מזעזע. טוב, ככה אולי זה טוב. אומייגד, מה עשיתי? זה נראה מזעזע. למה? זהו, די, לא לגעת בשיער יותר, מיכל. איך אני נראית? אל תגידו מיליון דולר. איך מתקנים את זה? בוא נראה איך זה נראה, אולי פתאום זה פוני בובה. מוכנים? טן טן טן. אומייגד. אני נראית נורא. זה נראה מזעזע, זה נראה מחריד. נראה לי אגב שפוני בובה לא יתאים לי. פעם כשהייתי בכיתה ח' נראה לי, בחטיבה, עשיתי פוני בובה שהגיע לי עד לפה, וכולם צחקו עליי. עזבו את זה שהייתי ממש חנונית. ברגע שעשיתי את הפוני בובה, הם מצאו עוד סיבה לצחוק עליי, והם אמרו שאני נראית כמו יונה. אז הם היו קוראים לי יונה ולא מיכל. בוא נעבוד על ניקיטה. אני אעבוד עליו שזאת התוצאה הסופית. יואו, מעניין איך הוא יגיב. אפשר לצלם אותך? כן. רגע, לא רצינית, נכון? זה קצת מצחיק, הייתי אומר. זה התוצאה. לא, זה חמוד. אבל ככה תלכי, כאילו, ככה זה תסרוקת? כן.
זאת התסרוקת. כאילו ככה היה על עיניים? כן, כן, אמיתי. כן? זה לא יפה? יהיה לך נוח כאילו פשוט? כן. זה חמוד, זה נראה ממש בובה. זה לא יפה? זה חמוד. למה אתה עובד עליי? זה חמוד, כי זה בובה. לא כי שזה יפה, אבל זה חמוד. זה מכוער, למה אתה מחרטט? התגובה הראשונית הייתה תגובה אמיתית, ואז התחלת לחרטט. כשאמרתי לניקיטה שבא לי לעשות פוני בובה, אז הוא אמר, נראה לי זה לא יהיה רעיון טוב. בקיצור, הוא לא רוצה שאני אעשה. אבל הוא אומר, תעשי מה שעושה לך טוב, אם זה מה שאת רוצה, תעשי. אני אוהב אותך בכל מצב. רגע, אז אבל... אז בוא... תאהב אותי במצב הזה? כן. רגע, לא הבנתי, זה תוצאה סופית או שזה בעיה זה כזה? מה לא, סתם יצא לי קצר מדי הפוני וילון, אז רציתי לראות איך זה נראה באמצע, אבל אני אנסה לשפצר עכשיו. הבנתי. תראה, זה קצר. בצדדים זה נראה נחמד. כן? באמת? כאילו יותר טוב מקודם, מן הסתם. הכל נראה יותר טוב מהקודם. קיצר, טוב, אני אעשה שפצורים ואחזור אליך. בסדר. אתה רואה שגם קיצרתי קצת פה? נכון, כן, סידרת את הקצר. כן, טוב. ביוש. ביי ביי. בואו נמשיך לעשות טעויות. איך אני אוהבת לטעות איתכם. האמת? זה לא כזה רע? אני כשאני משקרת לעצמי? סתם. זה נראה בסדר, לא? אני מנסה טיפה להקם את זה, שזה לא יהיה קו ישר הפוני. טוב, די, די, די. די, דיינו. די, דיינו. דיינו, דיינו, דיינו. יצא לי מזעזע, ואני כל כך הולכת להצטער על זה אחרי זה. אבל זה לא נורא, כי אני נראית כמו סקורה. סתם לא, הלוואי. מוכנים לזה? זה כל השיער שגזרתי. כן, לא כזה הרבה? אני אזרוק את זה לפח. סיימתי לנקות, אתם מוכנים לראות איך זה יצא? מוכן? זאת התוצאה הסופית. נחמד, יפה. אתה אוהב? כן, נראה טוב, כן. משקר לי? זה נראה הרבה יותר טוב מקודם. אני כאילו לא ממש רואה הבדל בין מה שהיה לפני שהתחלת לעכשיו. זה כי אתה גבר. נכון, בגלל זה, אבל בגדול כן, יפה לך. זאת התוצאה הסופית, כמו שאתם רואים, הצד הזה של הפוני והצד הזה לא שווים. אני לא יודעת אם אני אוהבת את זה או לא. תגידו לי מה אתם אומרים, יצא לי טוב, יצא לי לא משהו. אם לא, אז אני חושבת שאני אלך לספר שיתקן לי. ככה או ככה, במילא אומרים שהגבות שלנו גם לא נראות אותו דבר בול. איך אומרים? גבות לא צריכות להיות תאומות, הן צריכות להיות אחיות. רוצה לראות משהו מצחיק? אוקיי. תראה איך זה נראה עם קוקו. כן, אני קצת פחות טוב. כן. לא נורא, אני אסדר את זה איכשהו. השעה עכשיו 7:30 בערב. אני רעבה, אז בוא נאכל ארוחת ערב. אגב, יש לי טריק להראות לכם. כמו שאתם רואים, האוכל נמצא כאן, בתוך המקפיא. אני לא יודעת אם אתם עושים את זה בבית. ניקיטה התחילה לעשות את זה ואני פשוט זרמתי. הוא בעצם מכין אוכל לכל השבוע שיהיה לו לעבודה. הוא עכשיו אגב בעבודה. ואז הוא שם את זה במקפיא, בחמגשיות כאלה, שזה כזה כמו החמגשיות של הצבא. ואז ככה גם האוכל נשמר בצורה טובה. הוא שם לנו אוכל, מה זה מזין? אני אחמם את זה שנייה. ככה פשוט מכניסה למיקרוגל, וזהו, אני לא צריכה להתעסק במה לאכול. זה חוסך מלא זמן, זה הרבה יותר קל ככה. וואלה, ממליצה, תעשו את זה גם. אני מן הסתם רק עכשיו חזרתי מהמילואים, אז אני גם מתחיל עכשיו לבשל ביחד איתו. והאוכל שהוא מכין, שף כיס. טוב, גם האוכל שאני מכינה. אגב, בקרוב מבשלים ממיכל, אז תהיו מוכנים. אני מקווה שהתגעגעתם אליי, כי אני ממש התגעגעתי אליכם, והוולוג הקודם, מה זה קשה מבחינת כאילו צפיות ותגובות, ומה לעשות, אני יוצרת תוכן, אני מסתכלת על זה. אז אמרתי, וואי, נראה לי שאף אחד לא התגעגע. סתם, מן הסתם היו את האלה שכן הגיבו וצפו, אבל זה כזה גרם לי לטעות. אימאלה, נעלמתי לו כל כך הרבה זמן, בגלל שהייתי במילואים מהשביעי לעשירי, אז כאילו
אף אחד לא חיכה לי, לא יודעת. תחושה כזאת של זהו, אני איבדתי את זה, אין לי יותר קהל, אף אחד לא רוצה לצפות, כאילו הרסתי את כל הכמעט 11 שנים שאני ביוטיוב. אני מקווה שלא, כי זה מפחיד אותי, כי אני אוהבת את זה ואני רוצה להמשיך. בכל מקרה, עד כאן שיחתנו של מיכל מחכה שהאוכל יהיה מוכן. אני כל כך רעבה. הופה! ועכשיו אנחנו נאכל. אז יש לנו כאן אורז, אפונה וברוקולי וחזה עוף. ואני לא יודעת מה איתכם, בגלל הסושי אני מאוד אוהבת להוסיף סויה לאורז. אני עכשיו רואה תוכנית דייטים, אני מאוד אוהבת תוכניות כאלה, ריאליטי על אהבה כמו שאתם יודעים. בתיאבון. I mean, I feel like I could get into like the smooth